שלום, פרופסור אמריטוס יואב גלדר. ערב טוב. אנחנו נדבר הפעם על הבריטים בפרוץ מלחמת העצמאות עד יציאתם מהארץ, אולי גם אחרי זה. בבקשה. לא, אתה חייב, זה קונטקסט אחר, נשאיר לאחת הפגישות הבאות. אבל באמת עד עכשיו דיברנו על הערבים ועל היהודים, אבל המלחמה של עד סיום המנדט, עד ה-14 במאי, היא בעצם מלחמת אזרחים בין שתי קהילות שמתנהלת בצילו של המנדט הבריטי ושל הריבון הבריטי בארץ, והם לא פחות חשובים בתקופה הזאת מהיהודים ומהערבים. עכשיו, על הבריטים אפשר להסתכל משלוש נקודות מבט, שהן כמעט סותרות אחת את השנייה. אפשר להסתכל עליהם מנקודת המבט היהודית, ואנחנו נראה מה היו הציפיות מהם, ומה השפיע על היחס עליהם. ופה תפקיד מרכזי מילאו המשקעים של התקופה שמאז הספר הלבן, ובעיקר המשקעים של תקופת המאבק נגד הבריטים אחרי מלחמת העולם השנייה ועד מבחינת שני הארגונים האצ"ל והלח"י עד הקמת המדינה. הם לא הפסיקו שום דבר בעקבות החלטת החלוקה של האו"ם. עכשיו, יש לנו נקודת מבט ערבית שהעיקר בה, אני חושב, זאת התלות הלא פרופורציונלית בהשוואה ליישוב היהודי של הערבים במשטר המנדט שהולך ונעלם. היהודים הקימו מדינה בדרך, שפחות שניים שלושה תחומים מקסימום, קיבלה לידיה את מה שהבריטים עזבו. הערבים לא הקימו שום מוסדות או מכשירים דומים, וברגע שהמנהל הבריטי והמשטרה הבריטית והצבא הבריטי עזבו, הם נשארו כמעט ללא שום משענת. בראייה הערבית גם אפשר לקבל את הרושם שבכלל הבריטים הם האשמים העיקריים באסונם, כי לא נעים להודות בזה שהיהודים הם שהביאו אותם למה שהביאו. עכשיו, כשמסתכלים על זה מנקודת המבט של הבריטים, וזה בעיקר מה שאני ארצה לעשות היום, אז יש כאן כמה גורמים מרכזיים שמאפיינים את האופן שבו הם מסתכלים על הפינוי. קודם כל, הם רוצים להתפנות, מה שבצד היהודי חשדו די הרבה זמן, שבעצם הם לא מתכוונים להתפנות. הם רצו קודם כל לראות את ארץ ישראל מאחוריהם. בלוח זמנים הכי קצר שאפשר. במחשבות הראשונות או בתוכניות הראשונות של הפינוי, הוא נועד להימשך עד הראשון באוגוסט 1948, והאילוצים שנוצרו בארץ עם התפתחות הלחימה, הביאו אותם לחווץ עוד ועוד את לוח הזמנים הזה. והנקודה השלישית שהייתה חשובה להם זה לעשות את הפינוי במינימום של אבדות. ואנחנו נראה, שאלה מה זה מינימום, אבל היו להם אבדות. עכשיו, ברקע המדיני והאסטרטגי הרחב יותר והעמוק יותר, הבריטים כל התקופה הזאת, ונכון גם לגבי ההמשך, במקרה הזה נקראים בין החשש שלהם מלחצים אמריקאים לטובת היהודים, וחס וחלילה שהם יעשו משהו נגד היישוב, נגיד אמברגו, או לאפשר פלישה מוקדמת או דברים כאלה, והאמריקאים מיד ירדו עליהם.
זה מצד אחד, והתלות הגוברת שלהם בארצות הברית היא אילוץ, זה דומה למצבנו אולי היום, ולבין הרצון שלהם לשמר את המעמד שלהם במדינות ערב שמזדהות עם הפלסטינים, והחששות שלהם מפני אובדן המעמד הזה. וצריך לזכור שהתקופה של תחילת מלחמת העצמאות, דצמבר 1947, ינואר 1948, פברואר אפילו, היא תקופה של משברים ומתיחויות ביחסים שבין בריטניה למדינות ערב. זאת התקופה שבה מצרים בדצמבר 1947 מסלקת את המשלחת הצבאית הבריטית שהדריכה את הצבא המצרי, ובעצם הצבא המצרי נשאר בלי ספונסור או מנטור שיכין אותו למלחמה, וזו תקופה שבה עיראק מסלקת את המשלחת הצבאית הבריטית, שמאז ניסיון הנפל של ההפיכה ב-1941, בנתה מחדש את הצבא הבריטי והובילה אותו למעשה גם במערכות נגד המרידות העונתיות של הקורדים בצפון עיראק. ותקופה של מסע ומתן מדיני בין בריטניה לבין מדינות ערביות על הסכמים שיעמידו על בסיס מעודכן את היחסים ביניהם. בינואר 48 זה הסכם פורצמות בין בריטניה לעיראק, שהם חתמו עם נורי סעיד. עם מצרים זה נסחב הרבה יותר שנים, עד פינוי תעלת סואץ שם בהכרזה על הפינוי ב-54. עכשיו, הליגיון, שהוא צבא ערבי תחת פיקוד בריטי, משמש חלק מחיל המצב בארץ, וגם זאת שאלה שמטרידה את הבריטים במהלך כל החודשים האלה עד קרוב לסיום המנדט, כי זה צבא ערבי שרואה את הערבים בהתחלה אולי מצליחים יותר, אבל בהמשך מובסים לגמרי, ואני חושב זה די נקודה לזכות גם הליגיון וגם המפקדים הבריטים שלו, שברוב המקרים, למעט שלושה או ארבעה, נגיע לזה אולי בהמשך, שומר על משמעת ולא מתערב בקרבות. עכשיו, עוד אולי זווית שבעיקר הבריטים מסתכלים עליה, אבל היא מרשימה, אני חושב, בכל מחקר של המלחמה, זה ההיקף של הפרויקט הלוגיסטי שהיה כרוך בפינוי. הפינוי הזה הקיף 70 אלף איש, ב-62 אלף אנשי צבא, 8,000 אזרחים ואנשי משטרה, ובערך 250,000 טון ציוד. עכשיו, זה מה שהם פינו מארץ, כלומר היה צריך להמיס את זה על אוניות בארץ שיש בה נמל נורמלי אחד, גם הוא לא מהגדולים, בחיפה. מלבד זה הם נפטרו במהלך הפינוי בתוך הארץ על ידי מחירה או העברה לאחד מן הצדדים, מ-100,000 טון ציוד ומ-8,000 כלי רכב, ופרקו או מסרו, בכל אופן פינו 208 מחנות צבא ומתקנים צבאיים, והחזירו למעלה מ-1,000 מבנים לבעליהם, מבנים שהם שכרו לצורך הפקידות, לצורך הצבא לפעמים, לכל מיני מטרות. זה פרויקט לוגיסטי די בכמה, 6 חודשים פחות, ממש אדיר. עכשיו, איך הם ניגשו לתכנן את כל הפרויקט הזה? למעשה התחילו להתעסק בזה בזמן, במהלך הביקור של ועדת אונסקופ בארץ בקיץ 1947.
עבודות או טיוטות ראשונות של תוכניות פינוי, לפחות אלה שאני ראיתי הן מהתקופה ההיא. אני לא מצאתי תוכניות ממשיות לפינוי ובקושי דיבורים על פינוי אפשרי בתקופה מוקדמת יותר של 46 או 45. בנובמבר 1947, בערך שבועיים נדמה לי לפני החלטת החלוקה באום, תוכנית סוכמה באיזה מפגש שהתקיים בארץ בין הנציב העליון לבין המפקדים הראשיים גם בארץ וגם של זירת המזרח התיכון, ולפי מה שהם סיכמו, ואז עוד הסתכלו על הפינוי כתהליך מרווח יותר מבחינת לוח הזמנים שלו, הם יתחילו את הנסיגה של הכוחות מהפריפריות של הארץ בפברואר 1948. הכוונה אז הייתה לסגת מהנגב והדרום לכיוון המרכז, סרפן טליטווינסקי, תל השומר של היום, ואחר כך בשלב שני לסגת מירושלים לכיוון סרפן, להתרכז בסרפן, סרפן זה צריפין של היום, ומהצפון, דליל, העמקים, נצרת, לחיפה. והשלב הזה היה צריך להיגמר ב-31 במאי. ואז הם היו צריכים להתכנס במובלעת, מה שהם קראו מובלעת חיפה, זה שטח שהם שמרו תחת שליטתם עד גמר הפינוי, גם בפועל, ולהתפנות מהמובלעת עד ה-31 ביולי 1948, ואז לסיים את המנדט בראשון באוגוסט. בלחץ האירועים והתגברות הלחימה, הלוח הזמנים הזה התכווץ מאוד. הנגב כבר היה בלי חיילים בריטיים באמצע פברואר 48. כל הכוחות כבר היו במובלעת חיפה או חלק שהתפנה לתעלת סואץ עד ל-14-15 במאי. תגיד לי, מתל אביב הם התפנו כבר באמצע דצמבר. מוקדם מאוד, אבל לא מיפו. אבל מהקריה התפנו. זה מבחינה זו, כמעט הם לא החזיקו צבא בתל אביב. המשטרה. אבל גם את המשטרה הם הוציאו. אבל באותה מידה לא היו בריטים גם בשכם ובג'נין ובחברון. את הלגיון הם הביאו מאוחר יותר. עכשיו, הפינוי כולו הושלם ב-16 ביוני, כשמפקד המאסף, הגנרל סטוקוול, עלה על אונייה, אמר שלום והפליג לאנגליה. עכשיו, בואו נדבר קצת על איך היהודים, מה הם ציפו, או איך הם ראו את ההתנהגות הבריטית. באופן כללי ובסיסי, פיקוד ההגנה, שחשב על אפשרות של התנגשות נוספת בין יהודים וערבים בארץ אחרי המרד הערבי של 36-9, הערכה שלו הייתה שאם תהיה התנגשות נוספת, הם לא חשבו עוד על פינוי, אלא משהו בסגנון מה שהם קראו תוכנית מאי 46, מאורעות מקומיים מוגברים, הם ציפו שהפעם הבריטים שלא כמו ב-36-9, שהם נקטו עמדה שאפשר לומר הייתה ניטרלית אוהדת ליהודים, הפעם זאת תהיה עמדה הפוכה והיא תהיה ניטרלית אוהדת לערבים. ככה ההגנה ראתה את זה גם בחודשים הראשונים של המלחמה. עכשיו, בציבור, מעבר לצמרת של ההגנה, ציפיות בציבור הרחב וגם בקרב ההנהגה הפוליטית של הישוב, היו שהבריטים ימשיכו לשמור על החוק ועל הסדר, הם הריבונים בארץ, הם לא כך הביאו בחשבון גם את הירידה מתחייבת ביעילות של השלטון הבריטי, ככל שהפינוי
מתקדם ויש פחות מחלקות ממשלתיות ופחות פקידים ופחות שוטרים ופחות חיילים. גם לא הביאו בחשבון את השינוי שחל בסולם העדיפויות של הבריטים, שמשלב מסוים די מהר אחרי פרוץ המאורעות, הבעיה המרכזית שלהם הייתה להתקדם עם הפינוי ופחות לשלוט בארץ. וסדרי העדיפויות שלהם הותאמו לזה. ושלישית, לא הביאו בחשבון את זה שסמכות השלטון המנדטורית תחלש ככל שהוא ייעלם והתנדף מהארץ. עכשיו, על זה צריך להוסיף את המשקעים שהשאירה תקופת המאבק, גם בהגנה ובוודאי בפלמ"ח, ועוד יותר באצ"ל ובלח"י. עכשיו, אם ההגנה והפלמ"ח פרשו מהמאבק עוד אחרי השבת השחורה, ומה שהם המשיכו זה ענייני התיישבות וההפלה, אצ"ל ולח"י המשיכו במאבק, וגם החלטת האום לא הפסיקה אותו. הם נקטו שורה ארוכה של פעולות נגד יעדים בריטיים בחודשים הראשונים של 1948, גם להרוג אנגלים ובעיקר כדי לשדוד נשק, ופרצו למחנות ורוקנו נשקיות גם בפרדס חנה, ושמו מערבים לרכבות עם נשק ותחמושת, והגדילו את הארסנל שלהם בצורה די משמעותית. טוב, מתוך המשקעים האלה גם התפתחה האמונה, ושוב, פה אפילו לא הייתי מחלק את זה בין האצ"ל והלח"י וההגנה, כולם חשבו כך, או חשבו שזאת אפשרות סבירה, שהבריטים בעצם הם לטובת הערבים, והם לטובת הערבים כדי למנוע הקמת מדינה יהודית, כי הקמת מדינה יהודית לא תואמת את האינטרסים של האימפריה, וזה כמובן הייתה הערכה או תחושה מופרכת לגמרי. עד כמה היא הייתה חזקה אפשר לראות בשני מסמכים מאלפים, שאחד נכתב בתחילת אפריל, שתכף נדבר על זה, באמת הייתה תקופה של נקודת מפנה בקצב הפינוי ובמהלך הפינוי, ושם שי בכלל רואה את תפקידם של הבריטים כהכנת הקרקע לפלישת הצבאות הערבים הסתירים, לא הסתירים, סליחה, פלישת צבא הליגה. והוא מדבר שם על כך שהליגיון עוד מפוזר בארץ, ועל הפעילות, והייתה באמת, של עריקים בריטיים, או לפני זה עוד עריקים מהליגיון ועריקים מחיל הספר, שהצטרפו לכוחות הערביים, ואחר כך עריקים בריטים, בעיקר מהמשטרה, אבל גם מהצבא, שעברו לצד הכוחות הערביים, הג'יהאד אל-מקדש של המופתי, וצבא השחרור של קאוקג'י, בעצם העובדה שהם אפשרו את חדירת צבא השחרור, ולא ניסו למנוע אותה, כלומר, הם האשימו בעצם השי, כל מי שניזון ממנו, וקרא את המסמך הזה, קיבל את הרושם שהבריטים מנהלים את הלחימה הערבית מאחורי הקלעים. וההתנהגות הבריטית בפועל יכלה פה ושם בהחלט לתת תימוכין לחשדות האלה, מצד שני גם יכלה לסתור אותם במידה רבה. אם אנחנו מסתכלים על הרמה המדינית, הנציב העליון התנגד נחרצות לחדירת צבא השחרור. עכשיו, במהלך הפינוי הצבא הבריטי כבר לא היה מסוגל למנוע פיזית את הכניסה של שישקלי בגליל או של מוחמד צפה בהתחלה בשומרון ואחר כך של קאוקצ'י בשומרון או של האחים המוסלמים בדרום לרצועת עזה.
כי הוא היה עסוק בפינוי, וזה גם לא היה בסדר העדיפויות שלו. מה שקנינג גם רצה, הנציב העליון, זה שהשגרירים הבריטים במדינות ערב ילחצו על סוריה בעיקר, גם על עבדאללה, על ירדן, למנוע את היציאה של כוחות צבא השחרור לכיוון ארץ ישראל עד לסיום המנדט. מה יהיה אחרי סיום המנדט? כמובן לא היה אכפת להם. השגרירים הבריטים אמרו זה לא יעזור, אף ממשלה לא תיקח על עצמה לעצור את כניסת או את יציאת צבא הליגה לכיוון ארץ ישראל. ואין טעם בכלל לבקש מהם את זה, מכיוון שזה רק יעורר מתיחות ביחסים בינם לבין בריטניה. ובעצם הם עשו קרקס מקנינגרם, הוא כל הזמן דרש מהם תפנו לנשיא סוריה, או תפנו לנורי אל סעיד בעיראק, או מקירקברייד, הנציג הבריטי באמן, תפנה לאבדאללה, והם פשוט לא פנו, או שפנו בשפה כזאת שהיה ברור לבן שיחם, שהם לא מתכוונים ברצינות. גם דרך משרד החוץ, קנינגהם לא הצליח ללחוץ על הממשלה ועל נציגיה בארצות ערב, לשנות את המדיניות הערבית בעניין הזה. אז זה מדיניות שבגלוי ובפירוש ובצורה משמעותית מאוד, חיזקה את צבירת בניין הכוח הערבי בארץ ופגעה בבניין הכוח היהודי. עכשיו, צריך לזכור, גם התגבורים של צבא הליגה ושל מתנדבים אנשי שבטים מירדן או מתימן, מסעודיה אחר כך שהגיעו לארץ, וגם הרכש הערבי, הגיעו בדרך היבשה, ודרך היבשה הייתה פרוצה לאורך כל הגבול הארוך. לעומת זאת, הבריטים הטילו הסגר על ההפלה, על חופי הארץ, שיסודו בהסגר מפני ספינות מעפילים. אבל מי שפורצים המאורעות ומתפתחים למלחמה, זה גם הסגר שמונע רכש של היישוב מלהגיע לארץ עד סוף המנדט, וגם פוגע בכלכלה של היישוב, שנשענת הרבה יותר מהכלכלה הערבית על יבוא. והעדיפות היא בנמל לפינוי, ועד מעטבים ספינות, או שדוחפים אותם לסוף תור הפריקה, ודברים כאלה. עכשיו, הבריטים פעילים נגד היישוב גם בחוץ לארץ. מאמץ הרכש של העיקרי של היישוב פרוס בעולם, קצת בארצות הברית, ואחרי שהיה שם איזה תקלה עם ה-FBI, זה עבר יותר לדרום אמריקה, ובעיקר באירופה, ובמיוחד בצ'כוסלובקיה. והשירותים החשאיים הבריטיים, והנציגויות הדיפלומטיות, גם מנהלים מעקב מודיעיני, אבל גם מנסים בדרכים שונות לחבל ברכש הזה, אם על ידי לחץ דיפלומטי ומחאות לממשלות שמאפשרות אותו, וגם באמצעים אקטיביים יותר על ידי ה-MI6 ודברים כאלה. עכשיו, באותו הזמן, הבריטים ממשיכים לספק נשק למצרים ולעיראק ולליגיון על פי החוזים הקיימים. לא, הם לא חותמים על חוזים חדשים אחרי החלטת האום, ואחרי הקמת המדינה מיד מועצת הביטחון הטילה אמברגו ובריטניה צייתה לו, אבל בין לבין היא דחפה את כל הכמויות שהיו בהסכמי נשק קודמים שהיא חתמה עליהם. ואנחנו עוד נגיע לזה בהמשך. הליגיון שתקף את גוש עציון לא היה ליגיון שפלש לארץ, אלא השיירה האחרונה של הליגיון שהובילה את שאריות תוכנית ההצטיידות השנתית שלו מתעלת סואץ. ועבדאללה גלאב פחם, מפקד הליגיון, לא רצה, הוא חשש שזה לא יגיע, ו...
הורה לשיירה לפתוח את הציר בכוח כשהיא עוברת על יד כפר עציון. עכשיו, בפעילות אקטיבית נגד היישוב, הבריטים היו מעורבים בכמה מקרים, אבל סך הכל אפשר לראות כל מקרה לגופו, בהקשרו, ובסך הכל זה היו מקרים חריגים. זאת אומרת, היה מקרה בירושלים ששוטרים בריטים עצרו ארבעה חברי הגנה חמושים, הובילו אותם לשער יפו, פרקו מהם שם את הנשק, והלכו והשאירו אותם שם, והמון ערבי עשה בהם לינץ'. היה מקרה של די דומה בבית חרושת היוצק על יד מקווה ישראל, שוב ששוטרים בריטים פרקו את הנשק מאנשי ההגנה שהחזיקו את המקום, ואחרי שהם עזבו, הספסוף הערבי התנפל עליהם ועשה בהם לינץ', אולי היו שם איזה ניצול או שניים, אני כבר לא זוכר. הם התערבו בעקבות פשיטה של ההגנה, נדמה לי, על בית צפפה, ופוצצו ארבעה בתים במקור חיים, שכונה בדרום ירושלים. הם התערבו ביפו, כשהאצ"ל התקיף אותה, והשאירו שם כוחות, אבל פה צריך לזכור שיפו הייתה בתחום המדינה הערבית. עם הגיאוגרפיה זה מסתדר פחות, אבל ככה זה היה. הם התערבו כשהפלמח כבש את שייח' ג'ראח במבצע יבוסי, ירו עליו, הפלמח פינה את המקום, הבריטים התחייבו שלא למסור את השכונה לכוחות הערביים, והרקע לזה היה ששייח' ג'ראח היה ציר הפינוי המתוכנן של הנציב העליון לשדה התעופה באתרות ומשם בטיסר לחיפה. חשוב להם לשמור על שייח' ג'ראח מחוץ להתנגשות בין היהודים לערבים. והייתה, היה עוד מקרה, זה נדמה לי, ההתקפה של הליגיון על נווה יעקב בסוף אפריל, שזה בעצם הייתה פריצת דרך או פריצת ציר לשיירה של דלק שהגיעה מחיפה לירושלים. צריך לזכור שירושלים הערבית הייתה גם במצור, לא רק ירושלים היהודית. זאת אומרת, כיוון הפתוח היחיד שלה היה עבר הירדן, ומשם אי אפשר היה להביא כלום. אבל גוש עציון ישב על החיבור שלה לחברון, ועטרות ונווה יעקב ישבו על החיבור שלה לשכם ג'נין חיפה. וממערב כמובן העיר החדשה. עכשיו, מלבד הפיגועים האלה, שזה של הצבא או המשטרה, הכוחות הסבירים, הפיגועים הרציניים שביצעו בריטים היו פיגועים שבוצעו על ידי עריקים בריטיים שהצטרפו לכוחות הערביים וניצלו את ההופעה הבריטית ולפעמים גם כלי רכב שהם לקחו איתם לצד הערבי וגם את הידע אולי בחבלה וכך הלאה כדי לעבור מחסומים ולבצע פיגועים מפורסמים בהם היו הפיצוץ בבניין הפלסטיין פוסט ברחוב הסולל, אחד הרחובות שמסתעפים מרחוב יפו בירושלים, שבוצע על ידי עריקים מהמשטרה הבריטית, והפיצוץ ברחוב בן יהודה, שאני חושב שזה הפיגוע הכי גדול, עד לשביעי באוקטובר 2023, ברחוב בן יהודה, במדרחוב של ירושלים היום, ששם היו מלי 53 הרוגים ואיזה 450 פצועים, בקורלציה למספר האוכלוסייה, זה פיגוע רציני מאוד. לא מגיע למה שהיה לפני חודשיים. היה עוד פיגוע שבו לא היו מעורבים בריטים, אלא נהג שכיר של הקונסוליה האמריקאית בבניין המוסדות הלאומיים בירושלים, שהיום הקרן הקיימת ועדיין קרן היסוד והסוכנות. הפיגועים האלה עוררו תגובות נגד, בעיקר של אנשי אצ"ל ולח"י בירושלים,
שאחרי הפיגוע ברחוב בן יהודה ממש ירו בחיילים בריטים, וחיילים בריטים במעשי נקם ירו בחברי הגנה, ומפקד ההגנה בירושלים דוד שלטיאל הוציא הוראה לכל החיילים המגויסים במחוז, לא היו חיילים, להתנגד למסירת נשק למשטרה ולצבא, וזה הביא את הנציב העליון לקרוא לבן גוריון ולומר לו, מי שירה על חיילים או שוטרים יתעלה, ואתם הולכים לפתוח פה חזית חדשה, ובן גוריון נתן לשלטיאל הוראה לבטל את ההוראה שלו. אבל זה יצר מתיחות שהזינה את כל הדעות הקדומות או החשדות או השערות לגבי התפקיד שהבריטים ממלאים במלחמה. עכשיו לגבי מהלך הפינוי. עד סוף מרץ באמת היה קשה להאמין שהבריטים הולכים להתפנות, כי עיקר הדגש היה על פינוי ציוד ולא על פינוי אנשים. בתקופה שעד סוף מרץ 48, זאת אומרת ארבעת החודשים הראשונים למלחמה, הבריטים פינו 200 אלף כמעט טון מתוך הרבע מיליון טון ציוד שהם תכננו לפנות מהארץ, אבל רק 14 אלף חיילים מתוך ה-62 אלף שהיו מוצבים בארץ בתקופה שהתקבלה החלטת החלוקה. מדברים על 100 אלף, זה נכון, אבל זה היה שנתיים קודם בתקופת המאבק. עכשיו, במרס 48 התחיל הפינוי של דיוויזיית הכלניות, הצנחנים הבריטים שהיוו חלק מחיל המצב בארץ. בעצם הם לא היו חלק מחיל המצב, הם היו העתודה האסטרטגית האימפריאלית שהייתה מוצבת בארץ, אבל הם בלטו מאוד עם הקומטות האדומות שלהם. חיל המצב היה הדיוויזיית הרגלים הראשונה. כשהתחילו לפנות את הכלניות, התחילו להבין שהפינוי הוא רציני. מפקד הדיוויזיה, גנרל סטוקוול, נשאר בארץ, היה מפקד האזור הצפוני, ואחר כך מפקד מובלעת חיפה, והמאסף של הפינוי, ויצא מכאן אחרון. אבל ממרס הדיוויזיה התחילה לצאת, ובתחילת אפריל היא כבר לא הייתה כאן, ולא היו כוחות שבאו להחליף אותה. ואת הנוכחות הצבאית הבריטית הצטמצמה מאוד. וכל התקופה הזאת של ארבעת החודשים הראשונים, התמסד מנגנון של קישור בין הסוכנות וההגנה לבין הצבא והמזכירות הראשית, השלטון האזרחי המנדטורי, שהתחיל אותו ראובן שילוח, מי שלימים יקים את המוסד ויהיה הראש הראשון שלו, והוא מילא את התפקיד תקופה קצרה, וגם היה לו קצת ניסיון בזה משנות המרד הערבי ומתקופת מלחמת העולם השנייה, אבל הוא עבר לתל אביב להיות יועצו של בן גוריון לענייני מודיעין והמקשר בינו לבין השי והמחלקה המדינית של הסוכנות וגורמי קהילת המודיעין שהתחילו להתפתח, ואת מקומו בקישור עם הצבא תפס חיים ויויאן הרצוג, מי שיהיה לימים ראש אמ"ן ונשיא המדינה. והוא בעצם מילא את התפקיד עד אחרי ההכרזה על הקמת המדינה, ובקישור הזה היה צריך לפתור כל מיני רגישויות מהסוג שתיארתי קודם ודומות להן, של למנוע התנגשויות בין הצבא לבין ההגנה, וגם להגיע לאיזשהו שיתוף פעולה יותר אקטיבי בענייני מודיעין, התראות על כוונות לבצע התקפות על יישובים או פיגועים בערים,
מעט מזה יצא לפועל, הרוב לא יצא לפועל, כי כל פעם איזה היתקלות או פיגוע או אירוע ציננו את הרוחות וגרמו לשינויים בעמדה של אחד מהצדדים, בדרך כלל בעמדה הבריטית. עכשיו, מאפריל כל זה משתנה כשהבריטים בעצם כמעט מפסיקים להתעניין במה שקורה ברחבי הארץ, עד כמה שהם יכולים להתעלם הם יעשו את זה, והם מתרכזים בעיקר בצירי הפינוי שלהם, באבטחת צירי הפינוי, ומשתדלים שלא יתקרבו אליהם קרבות בין יהודים וערבים. ואני מוכרח לומר, לא השי, לא המחלקה המדינית של הסוכנות, את השינוי הזה בהתייחסות של הבריטים ובסדרי העדיפויות שלהם הם לא קולטים. וחלק מההתנגשויות שמתרחשות בחודשי אפריל-מאי הן תוצאה של אי ההבנה הזאת. אני אתן נגיד שתי דוגמאות. כשמתחיל מבצע נחשון, הפעולה הראשונה שהייתה פותחת ההגנה את המבצע היא כיבוש הכפר הערבי דיר מוחייזין, שזה נדמה לי היום נקרא בקוע, על כביש 3, והבריטים למחרת מגיע הצבא הבריטי ודורש לפנות את הכפר, כי הכפר הזה יושב על ציר הפינוי בתום המנדט מירושלים של הבריגדה הבריטית השנייה שהייתה חיל המצב בירושלים, מירושלים לרמאללה, משם בכביש שפחות או יותר חופף היום את כביש 443 ללטרון, משם לצומת נחשון, מסמיה, רצועת עזה, סיני ותעלת סואץ. אבל הצבא הבריטי מודיע להגנה, אנחנו נחזיק את הכפר הזה, לא ניתן לערבים לחזור אליו, ואתם תוכלו להשתמש בציר. וכך היה. אבל פה, בפעם הראשונה, וזה לא הובן גם אז, שהבריטים פה רגישים לציר הפינוי בתום המנדט. הפעם השנייה הייתה במבצע יבוסי, הזכרתי את זה לפני כמה דקות, כשהלכו לכבוש את שייח' ג'ראח. בלי להבין שהיא על ציר הנסיעה של הנציב העליון לשדה התעופה בתום המנדט. והצבא הבריטי לא בא להסביר, תראו, זה ציר פינוי וכך הלאה, אלא הביא מחלקת משוריינים, ירה מהתותחי צריח ה-2 pounders שלהם על הפלמ"ח שהחזיק בכמה בתים על הציר, ודרש מהם להתפנות, והם התפנו, ושוב הבריטים התחייבו להחזיק את הציר הזה עד תום המנדט, ובתום המנדט השתלט עליו האצ"ל והחזיק בו, וכשהלגיון הגיע לירושלים והוא בא מצפון, עוד נדבר על צירי הפלישה, אז האצ"ל נסוג ואפשר ללגיון להגיע עד העיר העתיקה. עכשיו, היות והכוונות הבריטיות היו מעורפלות בלשון המעטה, בן גוריון החליט לשלוח, בתחילת מרץ כבר, לשלוח את ראובן שילוח ללונדון ולנסות לברר שם במקום ולא מהרכילות של הפקידות הבריטית בארץ שהשי אסף דרך יהודים שעבדו איתם במשרדי הממשלה, לנסות לברר מה באמת הכוונות ברמה של היי פוליסי של ממשלת בריטניה בארץ, אלא שאחרי שנות המאבק, הקשרים עם השלטונות ועם אנשי קשר בשלטונות וידידים בשלטונות נחלשו מאוד, ואנשים לא כך נלהבו לגלות, ושאלה גם אם הם ידעו, לא תמיד הייתה ברורה. בכל אופן, השילוח ניסה להפעיל כמה קשרים שהיו לו מימי המלחמה, בעיקר עם אנשי ה-SOE, שארגן את ההתנגדות באירופה וחלק בשליחות הצנחנים, וחזר לארץ
עם מסקנה שהבריטים באמת מתכוונים להתפנות. וזה קצת חיזק את הביטחון של בן גוריון, שדי היסס ולא ידע להחליט מה בעצם, או לא הגיע למסקנה ברורה מה בכוונתם של הבריטים לעשות. כשהתברר לו שהם באמת עומדים להתפנות, אז הוא החליט שאין שום סיבה לחמם יחסים איתם, להסתכן בהתנגשויות, ועדיף להבליג ולחכות שהם יצאו. עכשיו, לקראת סוף מרס, גם שהבריטים הראו כל מיני סימנים שלא בהכרח היו קשורים למלחמה בין יהודים לערבים, אלא יותר לדאגה שלהם להשליט את אבדאללה על החלק הערבי של הארץ, לפחות על הגדה, אם לא, אז הייתה גדולה על הליגיון שהיה אז בממדים של שתי חטיבות ושלישית בבנייה, נדמה לי כבר. אבל הם רצו להבטיח את שלטונו בגדה, והתחילו לפנות את הליגיון מהחלקים היהודיים של הארץ, מתל אביב, יפו והמרכז, הם פינו עוד קודם, אבל פה התחילו להוציא אותו מחיפה ומשאר המקומות, ולעומת זאת להציב אותו בערים הערביות שעל גב ההר, כלומר ג'נין, שכם, רמאללה, לא ירושלים ולא בית לחם, אבל חברון, דעריה, באר שבע. שכל זה היה מבחינת תוכנית החלוקה בתחום המדינה הערבית, והנה יש צבא של המלך שמגן על האוכלוסייה הפלסטינית, לא יקרה להם מה שקרה, התחיל לקרות לערבים במישור החוף, בחיפה, ביפו, בטבריה, וככה להבטיח לתום המנדט את ההשתלטות החלקה של אבדאללה על החלק הערבי הזה של הארץ. עיד, אבל לנו גם היה אינטרס שהוא השתלט על החלק הערבי. ודאי. הבעיה שהוא, על החלק הערבי בטח, הבעיה שהוא כבר אמר, אני לא יכול להסתפק בחלק הערבי, אני כבר חלק מקואליציה. אבל בפועל הוא למעשה לא תקף ריכוז יהודי. פעם היה עניין גזר, אבל זה יותר עניין, טעות זהו, של המגן. עניין גזר, ולפני סיום המנדט היה עניין ההפגזה על גשם. כן, נכון. זה ההשתלטות על המשטרה. כן. אבל אתה יכול להגיד שמלחמת העצמאות הוא לא תקף, סך הכל ריכוז יהודי. לא, הוא נשאר נאמן לתוכנית החלוקה. כן. גם לתוכנית החלוקה וגם לשיחות שלו ב-46 איתנו. כן, זה כבר, היו איתו מגעים גם ערב החלוקה, הביקור הראשון של גולדה היה ב-27 נובמבר נדמה לי, זה יומיים לפני החלטת האום, ושם היו כל מיני סיכומים על קישור, והקישור הזה גם נמשך, עם ה... נו, איך קראו לו, היתום. עם הרופא שלו. הרופא, ואחר כך היה הבן של דג'אני, או עומר דג'אני. כן. היתום קראו לו, ואחרי זה היה ביקור של גולדה ערב סיום המנדט, והיו גם קשרים דרך רוטנברג. תגיד לי, אבל אתה חושב, יש הרי המסמכים האלה, גם של נובמבר וגם של מאי, אבל יכול שבעל פה הם סיכמו דברים נוספים. תראה, מה שיש לנו זה לא סיכום ביניהם, זה לא פרוטוקול, זה דיווחים על השיחה. יש לנו דיווח של דנין על מה היה בפגישה בנובמבר, ודיווח של גולדה על מה היה בפגישה במאי. אין לנו מסמכים משותפים, לא היו. אבל יכול להיות שגולדה לבן גוריון אמרה דברים נוספים שלא בדיווח הכתוב.
יכול להיות, אבל אין לזה שום עדות, גם לא מהצד של בן גוריון. יש עדות מהצד של ישראל בר. ישראל בר היה שותף לשיחה, היה שותף לשיחה בין גולדה לבן גוריון, זה לא נראה לי מהימן. אבל ויש אז אני לא חושב שזאת הייתה הבעיה. עבדאללה גם מהר מאוד חיפש איך לצאת מהמלחמה. כן. הייתה לו איזה מחויבות. טוב, נדבר על הכנת הפלישה, אז ניכנס אולי יותר לפרטים האלה בהקשר שלהם. אבל פה לא הייתי, אין לי סיבה לחשוד שהיו סיכומים מעבר למה שאנחנו יודעים. תגיד לי, אתה הרי קראת בטח את הספר של ישראל בר. כן, מזמן. ואתה חושב שהוא ספר לא אמין? לא, וכמו שאני חושב שהספר של אבי שליין לא אמין. לא, כן, בסדר. זה כי, אבי... מה הוא עושה? הוא חוזר על התזה של בר. הוא לא כן. מקורי. הוא חוזר על מה שבר כתב בזמנו. עכשיו, צריך לזכור שבר ב-48 זה לא בר של שנות ה-50, זה המיליטנט הכי גדול של מפ"ם נגד בן גוריון. זה האיש שמציע להדיח אותו. כן. אז עדויות שלו על בן גוריון ב-47-8, אני אתייחס לזה, זה לא בספקנות, זה יותר גרוע מזה, זה די בביטול. כן. טוב, התקופה הזאת של אפריל-מאי, מבחינת המלחמה, ונחזור לדבר על זה, זה תקופת המפלה הפלסטינית הגדולה, זה 6 שבועות, שבה החברה הפלסטינית קרסה לגמרי, וצבאות ערב נאלצו לפלוש. החברה הפלסטינית קרסה, הכוחות הפלסטינים וצבא השחרור הובסו, וכל זה נעשה בצילו של השלטון הבריטי שהולך ומאבד את היכולת שלו לשלוט בארץ. גם רמת המקורות מהצד הבריטי היא בעייתית בתקופה הזאת. נגיד, אם עד תחילת אפריל אני יכול לעקוב אחרי כמויות נפגעים משני הצדדים דרך הדיווחים של ה-CID, והם יודעים, והדיווחים אמינים, באפריל כבר אי אפשר להתייחס לזה כך. הם כבר פשוט לא יודעים. הדיווחים הם לא מסודרים, לא תמיד הם מגיעים, והם גם פחות מעניינים אותם. אבל עד כדי כך זה לוחץ אותם, התעצמות הקרבות, שיש במהלך החודש וחצי הזה כמה פעמים שהבריטים שוקלים אפשרויות להקדים את סיום המנדט, להעביר את הנציב העליון מירושלים למובלעת חיפה ולקיים את כאילו את הפסדה של מנדט משם. בסופו של דבר כל המחשבות, נקרא לזה התבוסתניות שלהם, נדחות על ידי הממשלה בלונדון. זה בעיקר עולה מהארץ שפה האנשים בלחץ. עכשיו, העובדה שיש מחשבות כאלה נוזלת או דולפת ומגיעה גם לידיעת השי וגם לידיעת הנהגת היישוב, ואחת התוצאות זה באמצע אפריל יש שמועה או מגיעה שמועה או ידיעה שהבריטים מתכוונים לפנות את ירושלים באמצע החודש, וזה מביא להחלטה לסיים את מבצע נחשון לפריצת הדרך לירושלים והבטחתה או שמירתה, ולהעביר את הכוחות לעיר ירושלים כדי להשתלט עליה עם יציאתם של הבריטים.
זאת אומרת, זה המעבר ממבצע נחשון דרך מבצע הראל למבצע יבוסי. ואז מתברר שלא היו דברים מעולם והבריטים נשארים. ואת מבצע היבוסי היה צריך לבצע כשהבריטים בירושלים, וזה לא היה השתלטות על העיר, אלא גם התנגשות איתם. וזה מתחיל בסיפור שכבר דיברנו עליו, של שייח' ג'ראח, וזה נמשך בסן סימון, בהשתלטות על קטמון ועל המנזר, אחד הקרבות הקשים ביותר של המלחמה. ובסופו של דבר ההישגים של יבוסי הם חלקיים, כי לא בכל מקום ניתן היה לבצע את התכנונים. ולעומת זה, ההישגים של נחשון בחלקם ננטשו וחזרו לידי הערבים. עכשיו, במקביל לשמועות על הפינוי מירושלים, מתחיל פינוי בפועל של הגליל, ששם החזיק גדוד okay, אבל בוא לירושלים. טוב, ב-22 לחודש, או 22-23, יש ההתקפה על נבי סמואל, קרב כן. נבי סמואל. כן. התוכנית הייתה בכל זאת לכבוש את כל צפון ירושלים עד רמאללה. מה פתאום? הרי בן גוריון עד אז לא הלך לתקוף מעבר לחלוקה, ופתאום הוא מחליט מין דבר כזה. תראה, התוכנית הייתה להשתלט על העיר, וזה אומר להשתלט על השטחים השולטים מסביבה. עכשיו, ירושלים בכלל צריכה להיות בינלאומית. זאת אומרת, שאלת החלוקה שם לא עמדה על הפרק. זה לא בין המדינה היהודית לבין המדינה הערבית. זה בין העיר הבינלאומית שהאום עוד לא מצליח להתחיל לכונן בה איזושהי אדמיניסטרציה. רגע, אבל רמאללה הייתה צריכה להיות חלק ממדינת ירושלים הבינלאומית? רמאללה נדמה לי לא, בית לחם כן. כן, בית לחם כן, אבל הוא הולך לכיוון רמאללה. הוא בינתיים הולך לנבי סמואל, כי מנבי סמואל מפגיזים את ירושלים. כשהיו הקרבות בקסטל, ו... קאוקג'י שלח את התותחים שלו והציב אותם בקסטל לסייע כאילו לעבדול קאדר אל חוסייני. אני לא חושב שהראייה הייתה רחוקה עד רמאללה, אני לא בטוח, לא חושב שההגנה הייתה מסוגלת להשתלט אז על עיר כמו רמאללה, ערבית לגמרי. היא כבשה את הערים המעורבות, לא ערים ערביות. עכשיו, אותו דבר גם ירושלים, עיר מעורבת. הבעיה הייתה יישוב היהודי בירושלים ולהגן עליו. ונבי סמואל שמע, מי עצר את הכוח? 15 רובעים ערבים. לא היו שם כוחות מי יודע מה. כשבודקים את מהלך הקרב הזה, עושה רושם שלפחות יוסף טבנקין עשה את הכל כדי לא לכבוש, זאת אומרת, מה שאריה טפר החבר שלי קרא, התקפה סיבובית, או ממלאים את הפקודה, לא ממלאים את המשימה. אני לא יודע, אני פעם פגשתי את יוסף לטבנקין, בעצם אז הכרתי אותו בארכיון צה"ל, ושמעתי ממנו מונולוג ארוך על איך הוא צדק בכל דבר, ובן גוריון טעה בכל דבר. וכשהצלחתי להשחיל שאלה, רגע, ומה עם נבי סמואל? אמר לי, זה פוזה. אני נורא אוהב שזורקים על המתים שלא יכולים לענות את הפשלו. אז כל כך כעסתי שבדרך לחיפה נכנסתי למערת מיכאל, וישבתי עם זרו, וסיפרתי לו, והוא אמר לי, אתה יודע מה? במקרה הזה דווקא יוסף לצודק. אז אני שואל אותו, איך אתה יודע? הוא אומר, כי אני במקרה באותו לילה הייתי שם.
באותו לילה הייתי מג"ד בית חורון, הגדוד השכן, לא היה לי משהו מיוחד לעשות. אז הצטרפתי לפוזה. אני שואל אותו, נו, ומה היה? אז הוא אומר, התעכבו וכי חיכו לכיבוש בית איקסה. לא, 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 חיכו לזה שאורי בן ארי יגיע כן. מבית איקסה לבידו, ולקח לו איזה 4 שעות או 3 שעות. אז זהו, שמה, התעכבו ונכנסו לדמדומי שחר, תראה, עוד לילה. פוזה הגיע בחצי שעה, ואורי בן ארי ב4 שעות, וזה מחזק את ההשערה של טפר, שהכל היה תכנון של יוסף להגיע לאור ולא לתקוף. ואז פוזה תקף באור, באמת, זה נכון, אבל יש הוא עוד לא עניין. תקף, הוא נתקל באור. לא, הגיע אור ואז הוא הוא תקף. הלך עם חוד לילה והשכיבו לו את כל החוד. זה לא מדויק. אתה יודע, אמרת עליי שאני... טוב, כי אנחנו פה שנינו עם תיעוד בעל פה, לא נצא מזה, רעש המון. לא, אבל יש עניין נוסף, אם הוא עם זרו, שכל העסק התחיל באשמת זרו, שהייתה איזה חוליה עם אחיו של מוסטפא סמואלי, שפתאום זרו, בניגוד לפקודה של פוזה, ירה עליהם ועורר את כל העניין. זה הוא גם זה סיפר לך? קוראים. זרו סיפר לך את זה? לא. שמע, יואב, יואב, תיעוד, מה קורה ממש בקרב? אין תיעוד אחר, אין תיעוד בכתב על הקרב עצמו. נכון, אבל אין אתה לך רוצה גם... לדעת מה היה בקרב? אין לך גם שני עדים בעל פה שיספרו בדיוק את אותו סיפור. לא בדיוק בדיוק, אבל אתה יודע, דברים די קרובים. נקודות מבט שונות, זוויות שונות, אפילו עניינים טכניים, לא שמישהו ראה דברים אחרים. הוא ראה את זה מכיוון אחר, במרחק אחר, מזווית אחרת. אני לא אומר, לא פוסל אף אחד, אבל אין דרך לוודא את זה. תראה, בבית משפט כן עושים את זה, בית משפט כן. הרי מבוסס על עדויות אישיות ולא על מסמכים בדרך נכון. כלל. וזה ההבדל שבין ההיסטוריונים לשופטים. בין ההיסטוריונים אצל השופט נקודת המוצא, כמו אצלך, זה העד. לא, ואצלי זה המסמך, העד יכול אולי לא, לא, להשלים. יואב, יואב, הטענה אני שאני מסתמך על עדויות אישיות, רק עדויות אישיות היא לא נכונה. כי אני לא, אוסף אתה מסתמך, אתה מקשיב. מסמכים, אני אוסף מסמכים לא פחות מאחרים. לא, אני לא אמרתי שלא. אני רק אומר שנקודת המוצא שלך היא העד והמסמכים הם המשלימים. ואצלי זה הפוך. אני לא, לא נכון. הנקודה היא שיש מקומות שאין מסמכים. ואז מה אתה נכון. עושה? אתה מוותר על זה? לא. למשל, אתה כתבת על החווה הסינית של 890. נו, איזה מסמכים יש? יש עדויות. אז רגע, יש, כל הקונטקסט ממוסמך. האירוע עצמו לא ממוסמך. רק את זה. אני מדבר על האירוע, אז, לא על הקונטקסט. אז אני אני מדבר על באירוע, הקרב. כמו שאני אלך לחקור שבט בדואי, אני יושבת... שואל אותך, למה השאירו את חזי דחבש עד כמה שעות אחרי שהגדוד נסוג? למה לא הוציאו אותו יחד, למשל? את הפרשה הזאת אין מסמך, אתה מדבר עם אנשים. לא, יש לך רק את העדויות. העדויות לא מסתדרות אחת עם השנייה. די מסתדרות. די מסתדרות. השאלה כמה עדויות אתה לוקח, שזה עבודה קשה. זה אני לא, מסכים. אני לוקח את כל השבעה שהיו עם חזי, פלוס כמה שנג יורה איילנד ובן צי עציון, יש שם עוד מספיק חבר'ה שמעורבים בעניין. תראה, גיאור איילנד אני לא יודע עד כמה, אבל בן צי עציון היה שם והתפנה והשאיר אותם, זאת אומרת, בתור סמך מ"פ היית מצפה שהוא יישאר שם. הוא לא היה סמך מ"פ, הוא הוא היה החליט. קצין שהצטרף. הסמך מ"פ היה אייל רז. קודם כל, אייל רז נפצע קשה. והמ"פ נהרג, אז הוא בעצם היה ויקי בכיר. נהרג. זהו, הוא לא היה סמך מ"פ, הוא היה שם את השלוש-ארבע שעות שהוא היה שם. טוב,
אז נמשיך עם מלחמת העצמאות. אבל נחזור ל-48, יש לנו עוד כמה דקות לגמור את הבריטים. כן. לא, תראה, אנחנו פשוט דיברנו על הנושא הזה של נבי סמואל. ותראה, למשל, אני יודע שמי שפגע בפוזה ובאחרים, כמובן אתה יכול להגיד מעדויות. אז זה שהיו שם 15 סורים, זה יש מסמכים של השי על זה, נניח. אבל מי פגע בהם, העדויות שלי, שזו המחלקה של הטירונים שהיו אחורנית, ואמרו להם לתת חיפוי, והחיפוי היה שירו בגב. ואז גם, אתה יכול להגיד, מאיפה אתה יודע? כי אני, גם זה יכול להיות. יש לי עדויות, או אני פה מראה לך אבל את החשיבות של העדויות, שיש לי עדויות שפה זה נפגע בגב. זאת אומרת, מי שפינה אותו אמר לי שהוא נפגע, שהוא ראה שנפגע בגב. יש לזה משמעות לגבי הבנת האירוע. תראה, היה לי פעם, לא חשובות כרגע הנסיבות, היה לי הרוג, שכש... אני יודע, אתה דיברת איתי פעם על זה ברמת הגולן. כן, אז גם כן, באו עליי בטענות שהוא נפגע מרימון שאני זרקתי. למה? כי היה לו פתע קרוע גדול בגב. אבל לא הפכו אותו אז כדי לראות שהיה לו גם פתע כניסה, ופתע יציאה הוא תמיד קרוע יותר. אני לא יודע מה עשו עם פוזה, אבל דברים כאלה קורים. לא, אין לי בעיה שזה קורה, אין לי טענה נגד אף אחד. אני רק אומר שהשאלה נשאלת, מי בלם אותם? מי בלם אותם כשהם יהיו די קרוב לנבי סמואל? האם הסורים, כמו שאמרת, או הטירונים שירו בהם בגב? ואחרים. או גם וגם. בכל זאת אופן. אומרת, לטירונים לא הייתה סיבה לראות אם לא היו מתקילים אותם מלפנים. הם היו צריכים הרי לתת חיפוי. טוב, אז בואו נמשוך לבריטים. נחזור לבריטים. אתה התחלת לדבר על הצפון. כן, עכשיו, בצפון זה... תוכנית בפני עצמה, היא מתחילה... הצפון זה סטוקוול. זה סטוקוול, אבל לא, יושב מגד שם בגבול לבנון, ואומרים לו, תכנוס לנצרת. נדמה לי ב-16 באפריל. הוא מתחיל לנסוע, עובר, נכנס לצפת, ואומר לנציגים שם, ראשי הקהילה, וכמובן שאיתם אנשי הגנה, אומר להם, תראו, אנחנו מתפנים, אתם מיעוט בעיר. אז בואו תצטרפו אלינו, אני אדאג לרכב ותתפנו איתנו. והם אומרים לו, לא תודה, אנחנו נשארים פה. הוא ממשיך לטבריה, בטבריה הערבים הם מיעוט. ועוד פעם, הוא מציע לערבים, תצטרפו אליי. והערבים מצטרפים אליו, הם אפילו לא מבינים עוד את המשמעות. הם היו תחת הרושם של פשיטה שהייתה על כפר מעל טבריה, נסר הדין, ונבלו, והם הצטרפו אליו ונסעו נצרת, למחרת הם ביקשו לחזור כי הם שכחו דברים. הם לא הבינו שזהו, הם כבר בריטים והבריטים לא יחזרו ללוות אותם לטבריה. עכשיו, מנצרת, רמת דוד נשארת במובלעת, זה היה מסדרון שהוביל אליה, הם היו צריכים שדה תעופה, ומנצרת הכוחות ממשיכים למובלעת חיפה. עכשיו, בתוך חיפה, סטוקוול מחליט לפנות את כל העיר שאיננה קשורה למובלעת, כלומר, הנמל והמסדרון לרמת דוד ובת גלים המושבה הגרמנית שמה, ששמה המגורים שלהם וכל, סטלה מריס. ושוב, הערבים לא מוכנים לזה, זה נופל עליהם די בפתאומיות, ומתחילה בריחה, כי המנהיגות ברחה עוד קודם. אבל כשנדבר על המלחמה, נגיע לעניין הזה. מבחינת הבריטים, הערבים האשימו אותם אחר כך, שהם הפקירו אותם, הם הציעו להם, בואו תיסעו, אנחנו ניתן לכם שיירות לפינוי. הם העבירו אותם בשיירות לגבול לבנון. במשך כמה? 6 ימים נדמה לי. עכשיו... כמה שאני זוכר,
חלק גדול דרך הים. זה היה, כן, אבל זה לא הבריטים ארגנו, זה הייתה בעלה ספונטנית, הם התרכזו בנמל, כי הבריטים החזיקו את הנמל כחלק מהמובלעת, ושם הם כל דבר שצף, הם עלו עליו כדי להגיע לאקו. כן. לאקו היו את הבעיות שלה, אבל זה שייך יותר כבר לעניין הבריחה, לא לבריטים. אבל הבריטים הציעו להם פינוי מסודר, הנוצרים פחדו מהמוסלמים, אז הם לא בדיוק שיתפו פעולה. עכשיו, הימים האחרונים, כן, הסיפור של חיפה קצת זעזע את הבריטים בבינתן, שהצבא עבד עליו ולא לא החזיק אותו בתמונה שהוא הולך לפנות את חיפה, ומדינות ערב נכנסו לתמונה ולחצו על בריטניה עם הסיפור של חיפה. אבל הבעיה של הבריטים הייתה עכשיו שהם איבדו שליטה, הכוחות בדרך להתפנות, ודווקא בימים האחרונים לפני תום המנדט, הגנרל קרוקר קראו לו, שישב בקהיר, מפקד זירת המזרח התיכון, שלח לארץ תגבורות כדי ליצור איזה מאסף לפינוי. חטיבת, לא חטיבה, גדוד קומנדו וגדוד מרינס, שבלי הרבה לוגיסטיקה הם היו צריכים להגן על המובלעת. כמה שאני מבין, שלחו אותם קודם להגן על יפו. יפו זה בא מסרפן, זה היו כוחות שהיו בארץ. לא, גם אלה שמחוץ לארץ בעצם היו יכול להיות. כאלה כדי למנוע מהיהודים. כן, רגע, היו אלה ממלטה שבאו לחיפה, והיו אלה ממצרים שבאו ליפו, נכון. עכשיו, כל הפינוי הזה עלה לבריטים 125 הרוגים ו-400 פצועים. והם רצו במינימום נפגעים, שמול סדרי הגודל זה לא הרבה, במונחים שלנו זה די הרבה. למה בעזה עכשיו פחות או יותר? וזה לחימה הרבה יותר אינטנסיבית ממה שהבריטים היו תקועים בה פה. כן. עכשיו, הם נשארו במובלעת חיפה עוד חודש, והמשיכו להעמיס אוניות, גם בציוד וגם בגייסות, וקלטו, היו מעורבים גם במה שנעשה בעיר, זאת אומרת, הם החזיקו גם את בתי הזיקוק, וגם אולי עוד איזה מתקנים במפרץ, מחנות קורדני, אבל בלחימה בין יהודים וערבים הם לא התערבו, חוץ מזה שהמצרים הרבו אותם, כי ב-15 במאי הם הפציצו את רמת דוד. הם לא ידעו שהיא חלק מהמובלעת. מי הפציץ? המצרים, חיל האוויר המצרי. כן. רגע, ורמת דוד הייתה חלק מהמובלעת. כן, היה מסדרון מהמפרץ, חצה שם בטח את טבעון, אני מניח, או מדרום לטבעון אולי. כן. נו, ובזה נגמרה נוכחותם. בזה נגמר המנדט, זאת אומרת, ב-14 במאי, הנציב העליון סקר משמר כבוד, עלה על אוטו פתוח, נסע לרמאללה, אז תגיד סקר לי, עוד משמר כבוד. מה אתה אומר על המחקר של הפרופסור הזה מבאר שבע, והדוקטור, אני לא זוכר ברגע זה את שמם. עזרה משהו. עזרה, אבל היה פרופסור אחד, עזרה הוא רק דוקטור, שהוא בכלל קיבל איזה חומרים מהצרפתים. כן. אני לא חושב שזה רציני. והרי הטענה של עזרה, שבעצם הבריטים הם תכננו את הפלישה. כן, אני לא חושב שזה רציני. זה תיאוריות קונספירציה. רגע, אבל יש להם איזה מסמכים
של הצרפתים, אז יכול להיות שהצרפתים הם לא היו רציניים, זאת אומרת המודיעין הצרפתי לא רציני. זה גם יכול להיות, גם לנו היו התראות על הפלישה מהמודיעין הצרפתי בביירות. דווקא היו, אם היו לוקחים אותם ברצינות, היו יותר קרובות לאמת. אבל כמו שהבריטים הם לא מקור על סוריה, כי לא הייתה להם שם אחיזה, כך הצרפתים הם לא מקור על ארץ ישראל. לא הייתה להם פה אחיזה, לא מודיעינית ולא אחרת. החל מראשית שנות לא, ה-20. כמה שאני מבין, המסמכים הם פחות או יותר מסוריה בעיקר. ובסוריה הייתה להם איזה נוכחות וקשרים. הצרפתים בסוריה כן, אבל הסורים זה לא האנגלים. והסורים והצרפתים והאנגלים בסוריה זה היסטוריה של התנגשות מאז 1941. הרי הצרפתים חשבו שהאנגלים ייתנו להם את סוריה, והם לא כך נתנו להם. כן. לא, אני גם את עזרא, אני כל הזמן ניסיתי לשכנע אותו שזה... זה תיאוריות קונספירציה שמייחסות לבני אדם הרבה יותר תחכו ממה שיש להם באמת. תגיד לי, אתה רוצה להגיד שבישראל נותנים לבן אדם דוקטור על קונספירציה? לא, את הדוקטורט הוא קיבל על משהו אחר, או שזמיר הדריך אותו, אז אני לא לפי אצטרך. דעתי הספר שלו, ששם הוא מתאר את כל הדברים, זה הדוקטורט שלו. על הנגב? לא, הדוקטורט שלו פחות או יותר שהבריטים הם אלה שהניעו את הערבים ותכננו את הפלישה שלהם. רגע, זה אומר זמיר. לא, זה עזרא. זה הדוקטורט של עזרא. כן, אפשר לקרוא חלק מהמסמכים, אז אתה מקבל תמונה מעוותת. אפשר לעשות כל מיני דברים. אני לא מתרגש מתארים. בסדר. בכל אופן, תשמע, מהאוניברסיטה שאתה לימדת, היה אחד, מה שמו, שדיבר על הטבח בטנטורה. טדי קאץ, נו, אני שם מחותן מרכזי. רגע, אתה מחותן באיזה מובן? שנגדו או בעדו? נגדו? הוא היה תלמיד שלי. הוא קרוב לגילי גם. שנתיים לא. צעיר ממני. לא. והיינו, לא אגיד חברים, אבל מי הוא היה בא לא רק לשיעורים, אלא לכל מיני ימי עיון, והיו לנו הרבה שיחות, ונפגשנו בכנסים במקומות אחרים. וגם בזמן שהוא כתב את העבודת אמ"א שלו, הוא היה מתקשר אליי ומספר לי על התגליות ועל העדים, והייתי אומר לו, שמע, זה בובה מייסס, תרד מזה. אבל אילן פאפה ניווט אותו. כמה שאני אני יודע, עכשיו אני באיזשהו מקום שולח. ראיתי שאיזה דרוזי ניווט אותו, לא? או ערבי? הדרוזי היה פרופורמה. אה, ככה? מה הוא הבין? הוא הבין בדרוזים בלבנון, הוא לא הבין, לא בארץ ישראל, לא במלחמת העצמאות, אפילו לא בדרוזים ארץ ישראלים, אני חושב. אבל לא, אני עכשיו גמרתי לכתוב ערך גדול על פרשת טנטור, על האנציקלופדיה העברית החדשה. בדיוק לפני שהתחלנו את השיחה, סיימתי אותו, אני הולך לשלוח אותו. אז אתה עושה גם בטדי כץ בפרשה הזאת. לא, אני ניהלתי שם קמפיין שלם נגדו לא, אני באוניברסיטה. מתכוון מה שכתבת עכשיו. התייחסת לפרשה. ודאי, עכשיו העיקר זה איזה סרט שזה שמו קסה. נכון, לא, הסרט הוא סתם. אז זהו, אז אני אומר, טדי זה עוד היה ויכוח בין תיעוד בעל פה לתיעוד כתוב, ושם הכניסו תיאוריות והיידן ווייט וכל מה שאתה רוצה. הסרט זה סתם שרלטנות, אבל יש שם סיפור של איזה, הוא גייס איזה מומחה לפענוח תצה, שטוען שיש סימנים בקצה מגרש החנייה של דור לקבר אחים. כן, ראיתי את זה. אז אמרתי, רגע, נגיד שיש. קודם כל נהרגו שם 52 איש, כשכבשו כפר ערבי, הביאו אחר כחים שעשו להם קבר אחים, הרי לא קברו אותם בקברים יחידים. אז נניח שזה נכון. ב', טדי, בכל ה-200 איש טבח שכל להקת מעריצה מהדהדת,
אין שם אחד. לעומת זאת, יש ספר שכתב ערבי בן טנטורה על הקרב, לא על הקרב, על תולדות הכפר, יש שם גם פרק על הקרב, הוא לא מדבר על טבח, הוא מדבר על קרב. והוא גם מבין נספח עם 52 שמות של חללים. אז עכשיו, עכשיו, מי שטוען שזה קבר אחיו של חללי הטבח, שיתרח ויחפור, וימצא עצמות, ויקח בדיקת דנ"א, אבל למי הוא ישווה? רגע, לא יודע... מה אומר טדי? כמה נרצחו שם? טדי זה נע בין 75 ל-280. עכשיו, הטענה הכללית הנפוצה יותר זה 200. עכשיו, אני יודע גם מאיפה הוא הגיע לזה. הוא לא ספר הרי. הוא לקח עדויות בעל פה. אני קראתי את כולן. אלף המספרים שהעדים שלו אמרו, נעו בין 1,400 ל-2,000 תושבים בכפר. אז הוא עשה ממוצע של 1,700. נו. עכשיו, אני יכול, יש לי 1,490 שהם אקאונטבל. ככה. סקר הכפרים הבריטי של 46 ורשימת הכפרים של הסוכנות מ-47, מדברים על זה שבטנטורה היו 1,490. אז חלק אני יודע בודדים שלא היו בכפר, כולל זה שכתב את הספר, שהוא היה יותר אינטליגנט, ולעומת זה היו שם איזה כמה מקיסריה או מג'יסר א-זרקא, שגם הערבי הזה שמציין, אם מישהו מהם נהרג, אז הוא מציין שהוא היה מג'יסר או מקיסריה. עכשיו ככה, מה-1490 האלה, 1,086 הועברו לצלב האדום ושוכנו במחנה פליטים טול כרם. יש קבלה, זאת אומרת, זה מארכיון הצלב האדום. או מישהי שעבדה בארכיון כתבה ספר על הצלב האדום בארץ ישראל במלחמה. 170 נפקדו בפרדיס במפקד האוכלוסין הראשון. אז אנחנו כבר ב-1256, נכון? כן. סליחה, 1356. נו. לא, 170, 1256. עכשיו ככה, 50 נהרגו, בשניים, זה 1,300, וקצת. ועוד 200 הלכו למחנה שבויים, שאת רובם שחררו אחר כך. זה 1,500. טדי, מה שהוא עשה, הוא המציא 200 איש שלא היו ולא נבראו, והרג אותם. וקיבל תואר שני. קיבל תואר MA, שם היה... רגע, רגע, בהצטיינות. ב-97, זה ציון נדיר. זה היה שירקס של החוג. מי נתן לו? הדרוזי נתן לו את הציון. זה לא הדרוזי, זה החוג, זה ועדה. נו, אבל אתה גם בחוג הזה. אני לא בחוג למזרח תיכון, אני בלימודי ארץ ישראל. נו. זהו, זה מלכתחילה לא היה צריך להיות במזרח תיכון. הוא גם היה תלמיד שלי בלימודי ארץ ישראל, הוא עבר כדי שיסדרו לו שם את ה-MA, הוא עבר למזרח תיכון. תגיד לי, הוא חי עוד? בקושי. אבל חי. הוא מסכן, הוא אב שקול, הבת שלו נהרגה בנסיבות טופשות. תאונת דרכים במחנה צבאי, דם במגרש מסדרים, אפילו לא על כביש. הוא איש שבור, והוא לא אשם גם, הוא פיון של פאפה היה פה. כן. תמרנו אותו. טוב, אז בוא תסכם את הנושא הבריטי. הבריטי, בניגוד למה שהיהודים חשבו עליהם, ובניגוד למה שהערבים חשבו עליהם, ראו את האינטרס של עצמם, הם לא שיחקו את המשחק היהודי-ערבי. הם כן בהמשך, אבל על זה עוד נדבר, הם לא כך הקשיבו את מדינת ישראל, והדאגה העיקרית שלהם הייתה איך לתווך או להביא לאיזושהי חלוקה מוסכמת של ארץ ישראל הערבית בין מצרים וירדן, ולכן הנגב גם היה חשוב להם. כן. אבל מבחינת תקופת הפינוי, מה שהם רצו זה להסתלק מפה
מהר, במינימום נזק, ולגמור את הסיפור הזה. טוב, אז... החשדנות היא מעידה יותר על החושדים מאשר על... עצם העובדה ששני הצדדים משמיצים אותם מראה שהם פעלו כנראה בהגינות. כן. טוב, אז תודה רבה. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.